שלום תלמידים ותלמידות יקרים, כל הכבוד שהצטרפתם ללימוד נוסף בחומש במדבר. בשיעור הקודם אנחנו למדנו על המשימה, התפקיד שמשה רבנו מטיל על המרגלים, והנה בשיעור הזה אנחנו נמשיך בפרק י"ג ונלמד על המסע שלהם והשליחות והחזרה שלהם לקדש ברנע איפה שנמצאים משה ועם ישראל. אז בואו נראה את הפסוקים. הפסוק הראשון שאנחנו מתחילים בו זה פסוק כ"א, ויעלו ויתורו את הארץ, הם עולים לארץ כנען, מתחילים במשימה, ומגיעים ממדבר צין עד רחוב לבוא חמת. איפה נמצא מדבר צין עד רחוב לבוא חמת? בואו נתבונן במפה. אז הנה אנחנו יכולים לראות את האזור שבו נמצאת קדש ברנע בדרומה של ארץ כנען, הכוונה עוד לפני ארץ כנען, והם משם עולים לכיוון צפון. אני רק יעיר ויגיד שבמפרשים לא כל כך ברור איפה הייתה רחוב לבוא חמת, או אולי רחוב ולבוא חמת זה שתי מקומות שונים. מה שכן ברור זה שהאזור של לבוא חמת היה בצפון, והמרגלים מגיעים מהדרום, וזה אומר שהם חולשים על כל ארץ כנען. עוד דבר שמסבירים במפרשים זה שהם לא הלכו כגוש אחד כל 12 מרגלים, אלא הם התחלקו כנראה לזוגות, והזוגות הסתובבו בארץ ישראל ורגלו אחריה כל זוג באזור אחר. בואו נמשיך ונתבונן בפסוקים. פסוק כ"ב, ויעלו בנגב ויבוא עד חברון. שמתם לב פה לשינוי בין ויעלו לבין ויבוא? ויבוא זה לשון יחיד, יש רק אחד שמגיע לחברון. חברון היה שם סכנה, תכף נלמד עליה, ולא רצו להיכנס לשם המרגלים. אחד בכל זאת למרות הסכנה נכנס. לאחד הזה קוראים כלב בן יפונה. בטח אתם זוכרים אותו. הוא בכל זאת נכנס לאזור חברון כשהמרגלים מגיעים לשם, כי מאוד מאוד חשוב לו להיכנס. מה יש בחברון? כלב, למה כל כך חשוב לך להיכנס פנימה? כיוון שבחברון נמצאת מערת המכפלה. אמנם לא בצורה של המבנה שאנחנו מכירים היום ומופיע מולכם פה על המסך, אבל שם קבורים אבות האומה, אברהם, יצחק, יעקב, אמהות האומה, שרה, רבקה, לאה, האדם הראשון, חווה, קבורים במערת המכפלה, וכלב נכנס לשם כדי להתפלל אליהם. בבקשה, תעזרו לתפילות שלי להגיע לקדוש ברוך הוא, ושיעזור לי במשימה שמשה מטיל עליי. והנה כלב מגיע לשם, בואו נראה את ההמשך של הפסוק. ושם חימן ששי ותלמי ילידי הענק. אז אנחנו מבינים למה חברון הייתה כל כך מסוכנת. היו שם אנשים כנראה גדולים מאוד, והם כנראה גם יצרו עיר שחזקה מאוד, ולכן המרגלים חששו להיכנס פנימה, מלבד כלב שמצליח להיכנס לחברון ולהתפלל על קברי אבות. אז זאת חברון שנמצאת במרכזה של ארץ ישראל, ואחרי שהמרגלים ככה עוברים בארץ כנען, חולשים על כולה, הם מגיעים לנחל אשכול. ומה כתוב לנו בפסוק כ"ג? ויכרתו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, ויישאו במות בשניים, ומן הרימונים ומן התאנים. אז הנה אנחנו רואים שהמרגלים נפגשים כולם יחד ולוקחים מפירות הארץ. מסבירים המפרשים שויסעו במות בשניים, הכוונה שנשאו אותו בשני מוטות, והכוונה שכל מוט 4 המרגלים מחזיקים, 4 מצד אחד, 4 מצד שני, סך הכל 8 מרגלים מחזיקים את האשכול, עוד מרגל אחד שמחזיק את הרימון, ועוד מרגל אחד שמחזיק את התאנה, והפירות כנראה היו מאוד מאוד גדולים, והמרגלים מתפלאים מהפירות. והם עושים את משימתו של משה לקחת מהפירות לארץ. אבל אתם רואים שרק 10 מרגלים סוחבים את הפירות. איפה עוד 2? מסבירים המפרשים, וזה כבר מוזכר במדרשים, שיהושע וכלב לא הסכימו לקחת מפירות הארץ. אבל למה? משה רבנו ביקש. התשובה היא שכבר כשנפגשו המרגלים, הם התחילו לדבר על מה הם ראו, על בני הענקים, על הערים שהיו שם, והם מתחילים להיבהל מהכניסה לארץ, והם רוצים להביא את הפירות כשבלב שלהם המטרה היא לשכנע את העם שלא לעלות לארץ כנען. ולכן יהושע וכלב לא מוכנים לשתף עם זה פעולה, והם לא סוחבים מהפירות. בואו נמשיך ונראה את המפגש. וישובו מתור הארץ מקץ 40 יום. הם חוזרים מהריגול שלהם אחרי כמה זמן? כתוב לנו בפסוק, 40 יום שהם ריגלו בארץ, בכל ארץ כנען. וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון, אבל לא רק אל משה ואל אהרון כדי לספר מה היה בשליחות שלהם, אלא גם אל כל הדת בני ישראל. גם פה מסבירים לנו המפרשים שזה לא סתם. הם לא חזרו רק אל משה, הם גם רוצים להגיד את הדברים שלהם אל כל הדת בני ישראל כדי לשכנעם שלא לעלות לארץ כנען. זאת עצתם של המרגלים. ואז הם מגיעים
וישיבו אותם דבר ואת כל העדה. הם באים ומספרים למשה, לאהרון ולכל העם, מה הם ראו בארץ, תוך הדגשה גם של הדברים הקשים. בואו נראה אבל רגע, מה המרגלים נדרשו על ידי משה להגיד, ומה באמת הם אמרו. אז בואו נסתכל. אתם זוכרים, זה שקופית מהשיעור הקודם, שבו למדנו על המשימה של המרגלים. האם העם חזק או חלש, מעט או רב וכו'. בואו נראה בדברים שלהם על מה הם ענו ועל מה לא. אז ויספרו לו ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו. משה, אנחנו ביצענו את השליחות. וגם זבת חלב ודבש היא, וזה פריה. זבת חלב ודבש היא, זה בעצם בא ואומר לנו שהפירות טובים, נכון? הנה שימו לב, יש לנו פה פירות טובים. כן, בהחלט, זבת חלב ודבש היא. הנה אפילו, שימו לב, לקחנו מהפירות, זה פריה, והם מראים את הפירות הענקיים, העצומים, המבורכים של הארץ הזאת. ואנחנו גם מבינים מכאן שהארץ היא טובה ונעימה. ככה גודלים כאלה פירות. אם הארץ קרה מדי או חמה מדי, לא יגדלו פירות כאלה טובים. אז ממשיכים המרגלים ואומרים, יש עוד שאלות שהם עוד לא ענו עליהן, נכון? אפס כי אז העם היושב בארץ. מה אנחנו מבינים מהמשפט הזה? הנה לשאלה, האם העם חזק או חלש? התשובה היא כן, העם חזק מאוד. אז העם היושב בארץ, הם ענו גם על השאלה הזאת. וערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. הנה שמתם לב שהתווספו לנו עוד תשובות לשאלות. האם זה מחנה פתוח או מבוצר? ערים בצורות, אז אנחנו יודעים שזה מבוצר. והאם מעט או רב? גדולות מאוד. אז גם לשאלה הזאת, כן, העם רב והערים בצורות גדולות מאוד. אז אנחנו יכולים לראות שהמרגלים בעצם עשו בדיוק את מה שמשה ציווה אותם. הוא ביקש מהם לענות על השאלות, והנה הם עונים על כל השאלות. אז למה אנחנו קוראים לסיפור הזה בפסוקים חטא המרגלים? מה היה פה החטא של המרגלים? משה, אתה ביקשת לדעת את הדברים האלה, והנה הדברים של המרגלים. ואנחנו רואים שבדברים שלהם הם אמרו בדיוק את מה ששאלת. אז מה היה החטא של המרגלים? שאלה גדולה. חמודים, אתם רוצים לחשוב מה היה החטא של המרגלים? אתם יכולים לעצור את הסרטון ולחשוב, תנסו למצוא מילה אחת שבתוכה גלום החטא של המרגלים. המשכתם את הסרטון? אז בואו נראה ביחד את המילה הזאת. אומרים המרגלים, אפס, כי אז העם. המילה אפס אומרת, אין לנו סיכוי. אפס סיכויים יש לנו להצליח לכבוש את הארץ הזאת. אנחנו העם שיוצא ממצרים, נצליח לנצח את בני הענקים האלה, את הערים הבצורות הגדולות מאוד, אז בסדר, יש פירות טובים, אבל זאת ארץ שיהיה קשה מאוד לכבוש אותה. אפילו הם אומרים בהמשך, ארץ אוכלת יושביה היא, שמאוד מאוד קשה שם. מסבירים המפרשים שהם ראו הרבה מוות שם בארץ, שבעצם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, כדי שיתעסקו בזה ולא ישימו לב אליהם, אבל הם באים ומספרים את הדברים הלא טובים האלה לעם ישראל, ואומרים את המילה אפס, אין לנו סיכוי. סליחה, ביקשנו מכם להיות מרגלים ולהגיד לנו מה אתם רואים, או שביקשנו שגם תייעצו לנו, תהיו יועצים ותגידו לנו אם יש סיכוי או אין סיכוי? לא, את זה לא התבקשתם לענות. התבקשתם רק להגיד מה אתם רואים, לא להגיד מה אתם חושבים הסיכויים, כי לנו יש את הקדוש ברוך הוא. למדנו שהמסע במדבר זה מסע אמונה. עם ישראל סומכים על הקדוש ברוך הוא, והוא נותן להם מן, והוא דואג להם למים, והוא שומר עליהם עם ענני כבוד. הוא גם יעזור לעם ישראל בכניסה לארץ. אז מה אתם אומרים את המילה אפס כי אז העם? זאת הייתה הטעות של המרגלים, מסבירים המפרשים. מה קרה בהמשך? את זה אנחנו נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. להתראות!